אז קצת נעלמתי, הייתי חולה, נחלשתי, יצאתי לחופשה מהממת, חזרתי באנרגיות סופר טובות, ועדיין לקח לי זמן לחזור למסלול. מבחינתי, זה בסדר. יש כאלה שסוטים מהמסלול וישר מתחיל הדיבור הפנימי השלילי. אני בטח לא אצליח, חבל על הניסיון, אין שום סיכוי. אז קחו טיפ ממני. בכל פעם שאני קצת נחלשת או סוטה מהמסלול, אני מוסיפה את המילה עדיין. ואומרת לעצמי, את עדיין על המסלול, את עדיין תגיעי למטרה, את עדיין לא תוותרי. המוח שלנו חייב שכל הזמן נתווה לו את הדרך. אז במקום להתבאס, אני לוקחת את זה כתהליך למידה, ואומרת לעצמי, כנראה שזה מה שהגוף שלך היה צריך, וזה מה שהמיינד שלך צריך, ורק זה יוביל אותך להצלחה אמיתית. דיבור פנימי חיובי, תנסו את זה, זה עוזר.